Shalom Uberajot, Shavua Tov para todos. El video que voy a poner a continuación es un video que contiene que ya estaba en las redes en inglés y que lo pongo especialmente para toda la comunidad de Kabbalah latina, y tiene el testimonio de 3 alumnos directos de Rav Kaduri, tiene el testimonio directo de David Kaduri sobre la Petek, sobre la gran mentira de lo que se denomina la Petek, o la nota supuestamente dejada por Rav Kaduri un año antes de cambiar de materia. Así que dejo este video con ustedes, que está en el sitio yadlahakim.com, está en el canal Yadlahakim. Quisiera difundir también porque es importante, porque aclara y pone fin a una controversia sobre todo este tema de la Petek, sobre la supuesta nota, que no lo es, y acá queda bien claro con 4 testimonios muy importantes. 3 alumnos directos, discípulos directos de Rav Kaduri y su hijo. El video está en hebreo hablado y traducido, subtítulos en inglés. Lo podría haber traducido al español, pero bueno, cuento con que la gente que sigue el canal ya conocen el idioma hebreo, vienen estudiando Kabbalah, son estudiantes. Mi canal es para ya estudiantes un poco más avanzados de Kabbalah, y que al menos conocen el inglés. Así que lo dejo tal como está, lo comparto tal como está en el sitio Yadlahakim. Shavua Tov, Shalom Uberajá para todos. הרב כדורי היה כידוע אחד הרבנים הבכירים בתולדות מדינת ישראל. ושנה לאחר מותו נמצא פתק שהשאיר הרבי לתלמידיו. צופים יקרים, כפי שאינכם ודאי מודעים, הגוף האנטישמי הכי פעיל על פני כדור הארץ, שמטרתו להעביר ממש את היהדות מהעולם, הלא הוא המיסיון. אנטישמיות חייבת להיות נעזרת ואפילו מושתתת כולה על שקרים, משום שהאנטישמיות עצמה היא מן השקרים הגדולים ביותר שקיימים, שהומצאו על ידי בן אנוש מאז ומעולם. המיסיון כל כולו אינו אלא אוסף של שקרים. הרב כדורי היה כידוע אחד הרבנים הבכירים בתולדות מדינת ישראל. הוא נפטר בשנת 2006. ושנה לאחר מותו נמצא פתק שהשאיר הרבי לתלמידיו. בפתק כתב הרבי ששמו של המשיח הוא יהושע. הרב לא מסר שום מכתב קודם פטירתו, לא הודיע לפתוח או לא לפתוח, שום מכתב לא היה משמו, וכל המכתב הזה כולו מזויף מתחילתו ועד סופו. אין שום אמת בדברים. שמעתי את אותו האיש יעקב דמקני שמדבר, כולו דברי הבל ורעות רוח, אין בהם לא שחר ולא היגיון ולא שכל, דברי הבל וריק. הדבר פשוט וברור שמעולם הרב כדורי לא כתב שום מכתבים ולא השאיר שום מכתב, לא לבני ביתו, לא לבנו רבי דוד ממשיך דרכו, לא לנכדו רבי יוסי כדורי, לא לשום אחד מבני המשפחה, לא לאחד מבני התלמידים, הכל שקר וכזב. שמענו שמועה חמורה ביותר שמוציאים דיבה על מורנו ורבנו עטרת ראשנו הרב יצחק כדורי, שתמיד היה קורא לאותו האיש יימח שמו וזכרו פשוטו כמשמעו. כדי להגדיל שקר, לא מתביישים אנשי המיסיון לומר
שבנו של הרב כדורי, בנו הבכור של הרב כדורי, הלא הוא הרב דוד כדורי, מאשר את נכונות הסיפור לפיו הרב כדורי טוען, המנוח, שהמשיח התגלה אליו בשנת חייו האחרונה, וכרמז, יותר מרמז, מיהו אותו משיח, נקב בלא פחות ולא יותר מאשר בדמות המשוקצת ביותר בעולמה של יהדות, זו שלא בכדי אנחנו מכנים אותה על פי אותן ראשי תיבות ידועים, יימח שמו וזכרו. A few months before Kaduri died at the age of 108, he surprised his followers when he told them that he had personally met the Messiah. The Messiah had appeared to him. He wrote the name of the Messiah in a note, he said. The acronym of that sentence, that is, the letter abbreviation that Kaduri spoke of, or the first initials of each word, spell the Hebrew name of Jesus, or Yehoshua, or Yeshua. אני הייתי מקורב לרב, מעולם לא שמעתי על מכתב כזה, לא ראינו מכתב כזה, וגם כמו שאמרנו, כל אדם בישראל יכול לבדוק ולראות, לא צריך לקחת את זה לאדם מומחה. כל תינוק בישראל יכול לראות שהמכתב הזה זה זיוף חמור, זיוף, ולכן אין מה להעריך פה, דברים פשוטים וברורים, שהכל שקר וחזר. א', הרב מעולם לא דיבר על יהושע ולא על ישו, בכלל לא הזכיר אותם. כידוע שהרב היה מאושפז בבית חולים ביקור חולים. ליד בית חולים ביקור חולים יש כנסייה, והרב, פשוטו כמשמעו, כמה ימים לפני פטירתו, הוא פשוט התרומם מהמיטה והתחיל לקחת את המקל שלו ולגרש. ליד החלון הוא התחיל לומר, תסתלקו מפה, תסתלקו מפה, טומאה, טומאה, טומאה. יש בפנינו הוכחה ניצחת. אנטישמיות ללא שקר איננה בת קיום. הצעד האחרון והכושל בדרך חתחתים שנמשכת 2000 שנה מאז הופיעה הנצרות על במת ההיסטוריה, הדרך הזאת לאחרונה מנסה באופן, הייתי אומר, שקשה לתאר, שפל ממנו, לרתום את דמותו ואת זכרו של הרב כדורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, ככלי לשתות, לרמות ולכזב להמוני בית ישראל. Suscríbete, hacete miembro, compartí el canal y ayúdanos con tu Sedacá. Está nuestro PayPal ahí en la información. Si querés clases de Kabbalah, me escribís a signosi7@gmail.com. Shalom uberajá para todos.